אמא שלי לא לוויתן, אמא שלי רסתה. אמא שלי רסתה, היא לא לוויתן, והיא אמא שלי. תביאי ז'קוסטו, קדימה. קדימה. הופה, תעשי ז'קוסטו, תעשי הופה. ואני נעלמת. נו, קדימה. תעשי הופה ואני נעלמת. הופה. ז'לופה. תריח עוד פעם, בחייאת. זה דוחה. תריח. שזה עבר בכל המועדון עם הגילים. מה הרגליים שלך עברו את כל המועדון? אין, את כוכבת עליונה, הופה, כיפים, כיפים. יאללה, בזרים. טוב, אין לי כוחה, לך קרצי. תעזרי לי פה. זה פשוט סטנדאפ, עינת. וואלק, תאמין לי. איזה רגל, יש לך דליקטוסי. אמא שלי, איזה רגל. אני מרגיש כאילו אני מכין מצות באמא שלי. כאילו אני מכין מצה. הנה אני מורח שוקולד. אני מורח שוקולד ואני שם סוכריות. סוכריות. זה כואב, יא אידיוט! רגע, יא חושיני, כמו יש לך כל רגל, וואלק שחורציונית, רגל באמא שלי. שחורציוני. איזה רגל. אוי אוי אוי. איזה רגל. אוי אוי אוי. למה, אתה לא רואה שהלק מתאים לשים לה? וואלה, יש לך בוין של דיוויד בלו באמא אמא שלי. שלי, זה דיוויד בלו. מה אתה עושה? מי זה? רגע, הלו. מי זה בכלל? תריח את הידיים, תריח. מי זה בכלל? תריח את הידיים. וואלק, את רונלדיניו דקה 90 עם הרגליים, יא חושיני. תראו איזה קוף, אלוהים, איזה קוף, איזה קוף. איזה קוף? קופמן? קופמן? תביא את הרגל, תביא. אין לי כוח אליך, די, שיגעת אותי, מספיק לפות מסאז', יאללה, למה הנה, נעשה לך פוט מסאז', מה זה פוט מסאז'? ויתרתי, קזקז. זוז, אל תצלם אותי, נו. זה מאוחר מדי. את כזאת יפה שאני לא יכול שלא לצלם אותך. יאללה. תביא. לא רוצה. תעשה לה זבורוף. תעשה לה, נראה את התגובות שלו. זברוף! תעשה לו, הוא מת.